האמת היא שהיום עשיתי קצת ככה תרגיל ועשיתי ניסוי, ומי שמכיר את הטוויטר שלי יודע שאני לא מצייץ ידיעות חדשותיות. אני לא עיתונאי. אני לא מצייץ ידיעות חדשותיות. מה שיש לי להגיד, אני אומר פה ברדיו, אני אומר ב-14. היום בעקבות הטרלולים של כל אלה שמחשבים לעצמם עיתונאים, לקחתי ידיעה עיתונאית שהייתה בידי, ונתתי אותה. נתתי אותה, בדרך כלל מי שמכיר אותי, בעיקר בערוץ 14, יודע שיש לי סק של ידיעות, ואני, מה שנקרא, מתקשר לכתבים הרלוונטיים, ואומר להם, הנה, קח ידיעה, תבדוק אותה, תעלה איתה. זה, אותי זה לא מעניין. אותי מעניין לפרשן את המסביב, את מה שקורה, אבל מטבע הדברים, בכמות האנשים שאני מכיר, במעגלים שבהם אני מסתובב, באות אל הידיעות. אז נתתי ידיעה, כי ידעתי שהם כולם מחכים לה, ונתתי ידיעה, אמרתי, אתה יודע מה, תצייץ אותה בטוויטר לפני ותראה. הידיעה אומרת ככה, הושגה הסכמה להצטרפות צרפת להסכם, משהו עובדתי שקרה הבוקר, ויש התקרבות משמעותית להסכם עם לבנון, קרובים יותר מתמיד להסכם. הנה אני שואל אתכם, אתם המאזינים, מה רע בידיעה הזו? ידיעה פשוטה, יש הסכמה עובדתית. עם צרפת, הכניסו אותה, עד עכשיו התנגדנו לצירוף של צרפת, ובבוקר החליטו להכניס אותה. לאחר מכן אמרתי שזה מוביל לכך שישראל קרובה מתמיד להסכם עם לבנון. איבדתי דעתי, אמרתי מה אני חושב, אמרתי מי נתן את הידיעה הזו, ידיעה שאני אומר לכם שהגיעה ממש מהמקום הכי לא שאני קרוב אליו, הכי שאני לא יודע לדבר איתו. לכן גם העזתי לייצר את הטוויסט הזה, כי הייתה לי ודאות מוחלטת שכשאני ידעתי שתבוא מתקפה. אני גם אגיד לכם, זה הגיע לי מהצבא. הגיע לי מהצבא, מבכיר בצבא, שהסביר לי, ומיד הוצאתי את זה. גם אותו בכיר הסביר לי שהרמטכ"ל והמטכ"ל הם אלה שלוחצים להפסקת אש. כי יש להם בקשה, יש בעיה עם כלכלת חימושים ורענון כוחות. עכשיו, שלא תחשבו שהוא היה תמים. הוא ידע שאני, מה שנקרא, נותן פרשנות, והוא רצה להנדס סביבי את התודעה. את התודעה הזו שמאיפה שזה בא וכמה שזה חשוב. ולכן הוצאתי את זה. תקשיבו, מי שראה את חבורת הליצנים, בראשם חיים לוינסון וחבורת הבוטים, ליצנים, הוא משרת, עבד נרצע, תרם, זה משרת את ביבי. הלו, זה הגיע מהמטכ"ל. זה הגיע מאלוף במטכ"ל. אולי רב אלוף במטכ"ל. אולי אלוף במטכ"ל, אבל זה הגיע, אולי תת אלוף שקשור למטכ"ל. אבל זה הגיע מהמטכ"ל. מהמטכ"ל, הידיעה הזו. וחיים לוינסון, האיש שלא נרחיב את הדעה עליו. עבד ועוד עיתונאים אחרים, כולם, הם עיתונאים. חברים, איך הבלוף שלכם מתגלה? איך הבלוף שלכם מתגלה? זה לא משנה. זה לא משנה אם אני אכתוב א', אגיד ב', או אגיד ג'. ידיעה מהקומות, מהקריה בתל אביב, מהמטכ"ל, שבדרך כלל מייחסים אותה והיא מיוחסת לכתבים הצבאיים. אני הלכתי לדבר עם אותם אנשים במערכת, כדי לבדוק את העניין, קראתי בעיתון, קמתי בבוקר, כרגיל, אני הולך למקור המודיעין הטוב ביותר שיש לי, היא העיתונות הישראלית, ולמקור המרכזי, רונן ברגמן, וקראתי אצל רונן ברגמן, לא פחות ולא יותר, שהוא ראה, קרא, קיבל, בכל אופן, הידיעה שלו שפורסה
על שני עמודים שלמים בידיעות אחרונות, ושיש לה הפניה עצומה מהכותרת הראשית, הידיעה הזו מבוססת על התחקירים שנעשו בצהל על השבעה באוקטובר. ואני אמרתי, גם אני רוצה. למה? למה רק הוא? אני רוצה לראות מה יש בתחקירים האלה. ורגע, למה מאשימים שם את פינקלמן? למה מאשימים שם את פינקלמן? למה פינקלמן מקבל כותרת ראשית בידיעות אחרונות כי מישהו קרא את התחקירים? פינקלמן אלוף פיקוד הרום. ולמה ראש השבק לא פותח בחקירה על, על, על מה שהוציא אותו רונן ברגמן? לא הבנתי. שאלתי אותם, מה אתם רוצים? מה כאן קורה כאן? תסבירו לי. אז הם הסבירו לי שכן, יש תחקירים, אבל לא בטוח שהוא קרא אותם. יכול להיות שהוא ישב בחדר ומישהו נתן לו, אבל אמרתי להם, גם אני רוצה. גם אני רוצה. ואם יעצרו את ברגמן, אני רוצה לשבת איתו באותו חדר. ואני לא הבנתי. ואז הם הסבירו לי, בוא נספר לך משהו. כרגע. צרפת. אני אומר להם, הוא בעדן, מה זה אכפת לי? אל תדאג, זה אנחנו רוצים את זה כי יש לנו כלכלת חיבושים. אלו, אבל זה התפרסם לפני כמה זמן. לא, אבל זה, עכשיו אנחנו לוחצים שזה מה שיהיה. אמרתי להם, אני רוצה את התחקירים של ברגמן. ואז חברי הטוב, ארז תדמור, הוציא פוסט שבו הוא מספר על אותו ברגמן שמקבל תדרוך 15 שעות לפני מבצע הביפרים, שבכירים, אותו דבר, כמו היום, בכירים בצהל ובמערכת הביטחון, השתמשו, כך כותב ארז חברי, ברונן ברגמן, כדי לנסות לסכל את מדיניות הממשלה לצאת למתקפה מול חיזבאללה. לא פחות ולא יותר. ברור כמובן לכל העלמה שאנשי המודיעין של האיראנים, של החיזבאללה ושל האחרים, קראו את הכתבות באותה שנייה שהעיתון יצא החוצה. וזה היה לפני הסיפור הזה של הביפרים. הדלפה כזו חמורה שסיכנה את החיים. אז זה סיכן את חיילי צהל ואולי את המבצע כולו. היום זה תחקירים שמשחירים פניו של אלוף בצהל שאני לא מכיר אותו. ואני כותב ידיעה שהולך להיות הסכם בלבנון מפי אותו קצינים שלא רוצים לתת לי את התחקירים. אני שואל אותם, ראיתם את התחקירים? כן, לא, למה לא? כל אחד אומר. אבל הם נותנים לי כבוד. לא בגלל שהם נותנים לי כבוד, אלא כי הגעתי אליהם בשיטה של, אתם יודעים, לדפוק בדלת. להגיע אליהם בהפתעה. לשאול אותם. אנחנו גם נעלה אחר כך את השמות האלה. אנחנו לא עושים תרגילים. אנחנו מדברים בהיגיון. אז רונן בר לא חוקר כי לא הגישו תלונה. פינקלמן לא הגיש תלונה. אבל הוגשה תלונה, אני חושב, על התחקיר, על, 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 על ההדלפה שלפני מבצע הביפרים. מה עשו איתה? העיקר חיים לוינסון, עבד נרצע. תקשיבו, מה שאני שכחתי עוד 40 שנה על היצנים האלה, לא ילמדו, לא יבינו לאיזה טלטלה הם הכניסו את מדינת ישראל. אנחנו, רק שנייה. לא, אני אגיד לכם את האמת. אני אמרתי לו, לאותו אחד, הוא שאל אותי, אז אני פשוט אגיד לכם מה אמרתי לו. תראו, אני מאמין, לי יש אמונה, בניגוד נגיד לוולדמן, שהוא לא אומר מה קשור הקדוש ברוך הוא, השותף של נפתלי בנט, לא יודע מה זה בעזרת השם וברוך השם, זה לא מעניין אותו. אמרתי להם, רונן ברגמן קיבל את התחקירים ברוח הקודש. ברוח הקודש. רוח אפה ושוטטה שם ברחבי המסגרות האלה שקשורות בידיעות מודיעיניות.
ואני, מה אני? אני רוח הקודש, איזה רוח ואיזה קודש. חיים לוינסון, לך פרפר לעצמך את השכל, תזיז את הקודקודים שלך מצד לצד. אתם יודעים, הוא הלך לבדוק, חיים לוינסון, אם יש אישורי בנייה לבניין שבניתי. אתם מבינים מה המשועממים האלה עושים במשך היום? אתם מבינים? ברגמן, בא לך לעלות לספר לנו מי נתן לך, או שיש לך הגנה? או שתגיד שזה הקטרים? או הקטרים אולי קוראים את המסמכים הסודיים של מערכת הביטחון הישראלית. יש לנו את בוחבוט, הוא רוצה לעלות. לא, כי אם הוא לא רוצה, אני יכול לדבר עד כניסת שבת, דרך אגב. אני בכניסת שבת מפסיק. אתם יכולים לא לעלות אף אחד עד כניסת שבת. טוב, אז יש לנו דוקטור בוחבוט, אתם תפסידו אותי עד כניסת שבת. ערב טוב לך, דוקטור אמיר בוחבוט. ערב טוב לך ולמאזינים. תגיד, קראת את התחקירים של, מה שנקרא, של צהל על השיבה באוקטובר, כולל את אלה שנעשו תוך כדי, מה שנקרא, תוך כדי האירועים עצמם? זה תחקירים, יש כל כך הרבה תחקירים, תזכיר לי מה הוא שלם. התחקירים, התחקירים שאומרים שפינקלמן הוא השם. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אני שואל לך אם קראת. מה שיש לי, מה? מה שיש לך על הלב. אנחנו אנשים, אנחנו ממש על הלב. אתה יודע, אני חושב שסביב כל הסאגה הזאת, שיש עכשיו סביב צהל, והמפקדים הזוטרים, אתה יודע, התקלת אותי בשאלה הזאת, אבל אם אני הייתי הרמטכ"ל, הייתי באמת לוקח אחריות. מה הכוונה? למנוע את כל הסחרחורת הזו שיש בצבא, גם בדרגי השטח, גם במטה הכללי, אבל לקחת אחריות באמת. בדיוק כמו שלקח אחריות האלוף אהרון חליבה. סגר את התחקיר, אמר תודה, עשה טקס, והלך הביתה. מה שווה התחקיר שלו? הביא הרצי הלוי את בינדר, זרקו את התחקיר שלו לפח. נותן לך עכשיו קצי חוט, יש שמועות שיש אנשים שלא מרוצים מהתחקיר. אני יכול להגיד לך שחלק מהעזיבה של חליבה הייתה מתוך ההנחה של חלק במתכ"ל שלא מרוצים מהתחקיר, והמינוי של שלמה בינדר הוא בדיוק העניין הזה כדי שיהיה משהו אחר. אני טועה בהערכה שלי? אני טועה בהמשך המחשבה שלי? רגע, קודם כל תגיד אם אני טועה. שם, אתה מעריך, אז אנחנו, אתה יודע... גם אתה הערכת. גם אתה הערכת. אני הלכתי, אם אתה לא מעריך, אז אם אתה תגיד שאתה קובע עובדה, אני אגיד שאני קובע עובדה. אני יכול להגיד שאני שומע שככל הנראה, ככל הנראה, עשי מה שאני מבין, פותחים את התחקיר מחדש, זה מה שאני מבין, זה לא סגור על זה עד הסוף. אתה חושב שזה שילטה דובר צהל ושמע מה התגובה. היא הנותנת, היא זו שאמרתי, פותחים את התחקיר מחדש על ידי בינדר. שמת לב מה קורה בשבועיים האחרונים? אני משתדל, אני לא מצליח. הודח שר ביטחון, הגיע שר ביטחון חדש, שגם אני הייתי עם אלה שמתחו ביקורת, מה פתאום ממנים עכשיו שר, לא שאתה לי בהם זה שידיחו את גלנט, אבל מה פתאום ממנים שר שהוא לא שר מקצועי. פגשנו אותו שבוע שעבר, אתה שומע אדם רציני, נחוש, יש לי ביקורת על חלק מהמהלכים שהוא מבצע, לא את הכל אני יודע לבלוע, לא את הכל אני יודע להסכים, אבל אתה רואה אדם נחוש, שמדבר בסימני קריאה ולא בסימני שאלה, ואומר לך בפרצוף את מה שהוא חושב. זה דבר אחד. דבר שני, אתה רואה פה את כפיות שלא ראינו כבר שבועות ארוכים. פתאום בשבועיים האחרונים אתה מגביר תקיפה, כולל ב-48 שעות האחרונות, זה דבר שני. הדבר השלישי, אנחנו קמים ביום שישי בבוקר, דיון שיבוצים, ושר הביטחון מקבל במתנה במרכאות כפולות מהרמטכ"ל 41 דיוני שיבוצים. זאת אומרת, על תפקידים במטה הכללי ומטה, עד רמת מח"ט, מפקדי אוגדות, תתי אלופים, ראשי מטות של פיקודים, וחולפים להם יומיים, והנה שר הביטחון עוצר לו שני מינויים. עכשיו, עזוב ששני המינויים האלה, אני אומר, חניתי מאשר אותם בצורה ברורה,
כי הם קצינים בעיניי מעולים, כי נבדקה אחריות שלהם לגבי שבעה באוקטובר, אבל... מאיפה אתה יודע שנבדקה אחריות שלהם ואחריות שלהם? לא, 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 לא. אני אומר לך, אני יודע. בסדר, אתה יודע, אני יודע שזה יכול להיות כמו התחקיר של חליבה, וכמו התחקיר של בינדר. אני אגיד לך, שנייה, עזוב, אני יודע להגיד. למה ממנים? אתה הרי התנגדת למינוי של אותן, שהוא אחראי על כל התחקירים של צה"ל. מה נותנת בעניין הזה? אז הנה, זה אותו דבר. לא, שנייה, תן לי אבל שנייה להשלים את מה שקורה פה בשבועיים האחרונים. ובעיניי, מה שעושה שר הביטחון, שוב, אני הסברתי שיש לי מחלוקת הלא מעט מהמהלכים שלו, אבל יש פה שר ביטחון שלא רואה עין בעין דברים עם המטה הכללי, ואומר למטה הכללי, חברים, יש פה שר ביטחון ויש פה צבא, וצבא שמקבל פקודות משר ביטחון, אוקיי? או מממשלה. עכשיו, מממשלה או מראש ממשלה. עכשיו, לא הבנתי מה חשבתם. אם אתה יודע שיש לך 41 מינויים בצהל, ואתה חושב שיש לך כמה שנויים במחלוקת, כולל האלוף, כולל דרגת האלוף מפקד זרוע היבשה הבא, אוקיי? לא תשב עם השר ותגיד לו, תקשיב, יש לי בזה ובזה ובזה לקונה, הנה החוות דעת, כן, הנה אבל התחקיר, אתה, זה הנה בגלל, מה אני אומר. זה בגלל שאתה יוצא מתוך איזה נקודת הנחה, בוחבוט, שיש שר מקצועי. מה זה שר מקצועי? מה, שר התקשורת הוא איש מקצוע? שרי האוצר לדורותיהם הם אנשי מקצוע. ראיתי את יואב גלן, צר מקצועי, את בני גן, צר מקצועי, תאמין לי, אני מעדיף כל שחקן אחר על פניהם. את ליברמן ואת, לא, בנט גם כלו במשחק. את ליברמן ואת אחרים, בוא, ובוודאי את ישראל קץ בתקופה האחרונה. לא, אני אומר לך, אני שמתי דגשים. תגיד, אני... שתיים... בוא נלך למשהו אחר. אני מדבר בסימני קריאה. שלוש, הוא נחוש. ארבע, הוא כבר... בוא. זה נראה כרגע, הוא לא חותמת גומי. הוא מיוד, מעשיו יקרבו ומעשיו ירחיקו. אבל בוא נלך רגע אחת קדימה בדקות שנותרו לנו על הידיעה שנתתי היום, שצרפת, שדרך אגב קיבלתי אותה מאנשי הצבא, אנשי המתכ"ל, שצרפת נכנסת לאירוע, ואנחנו לפני הפסקת אש. עכשיו אני גם מוסיף שתלווה בסוג של נייר עם הסדרה, על פי בקשת האמריקאים מהשלושה ימים האחרונים. מה זה אומר? מה אתה שומע בצד האחר? ואני אוסיף ואני אגיד שזאת הייתה דרישה של המתכ"ל והרמטכ"ל להגיע להפסקת אש, בגלל כלכלת חימושים, בגלל צורך לרענן, לחץ עצום שהפעיל המתכ"ל והרמטכ"ל על הדרג המדיני. אז קודם כל, אני אחלק את התשובה שלי לשני חלקים. החלק הראשון, אני יודע שהאמריקאים מפעילים לחץ גדול מאוד על ממשלת ישראל להגיע להסדרה. זה דבר אחד. דבר שני, אני יודע שגם יש שיטוטים מכיוון הסביבה הקרובה של דונלד טראמפ להגיע להסדרה. הדבר השלישי, אם אתה לוקח אותי אחורה, שוב, אתה לוקח אותי אחורה לפני שישראל כץ הגיע, אני שמעתי את הצבא, סוג של מסכם. לפני התמרון הנוכחי, הרי היו שני סוגי תמרונים, היה תמרון עבר קו כפרים ראשון, מה שנקרא כפרי המקפצה, וקו שני שבו הוא מצוי כרגע, שזה כמעט... מה הכוונה מסכם? מה הכוונה? המתכ"ל היה בהלם ששר הביטחון לא מגומי, לא קיבל את דעתם אחרי שהם סיכמו את הפסקת המלחמה ופתאום אמרו להם ממשיכים? אני לא יודע לקרוא לזה בהלם, אבל זה לא היה כמו שהוא תכנן, או כמו שמפקד פיקוד הצפון, אלוף אורי גורדין, תכנן. אני אמרתי לקצינים בכירים בפיקוד צפון, מה זה השיח הזה, מה זה הטרמינולוגיה הזו? אתם מדברים איתי במושגים של סיכום. כשאנחנו עוד לא הסרנו את האיום של הנונטט על יישובי הצפון, כשתושבי הצפון אומרים, יש לי טיל שמכוון לעברי, גם עם מטווח של 7-8 קילומטרים. עכשיו, משהו קרה פה בשבועיים האחרונים. לא הכל זה ביקורת, אני אסברתי לך, קורה פה משהו בשבועיים האחרונים. אתה רואה פה שר התקפי, תראה מה שקורה פה ב-48 שעות האחרונות. גל התקיבות הזה על רוב הדחיה, בעיניי הוא ראוי להערכה רבה. היקף גדול מאוד של תקיפות גם בשעות האחרונות. אז בעצם אתה אומר שהדלתא של להגיע להסדרה כרגע היא יותר טובה מאשר המשך הלחימה? תראה, אם לא היית מקבל רמזים מהממשל הבא, אז היה לך פה פתח. אבל אם לא תגיע עכשיו להסדרה, הסיכוי שלך להגיע להסדרה ללא תיווך אמריקאי, כשמועצת הביטחון יושבת לך על הצוואר, הוא קלוש עד כדי לא קיים, אוקיי? ולכן אתה
עושה מה שנקרא הערכת מצב. כרגע אני מכניס אותך עכשיו לאובי הקורה, אנחנו מדברים על חופש פעולה שהוא לא רלוונטי בשום שיח, במובן הזה של ברור לכולם שישראל מתעקשת על זה בצורה ברורה. חד וחלק. אני כבר אומר לך, זה הסעיף המרכזי. בדיוק, בצורה זה גם מאחורינו, כל הצדדים מבינים את זה שישראל לא תוותר על זה וכולי. אז למה זה מתעכב? למה זה נמרח כבר ימים? אתה יודע עוד איפה יש חופש פעולה? נו. בסוריה. כן, סוריה עוד היה לך לפני. לא, אבל בסוריה, בסוריה יש פה אירוע יותר גדול. מסכים איתך. אירוע הרבה יותר גדול. אפשר להרחיב עליו בתקשורת, אבל זה גדול, ישראל עושה בשבועיים האחרונים, עושה דברים מדהימים לחיוב. עכשיו, לגבי הסוגיה האחרונה, 13 נקודות. יש 13 נקודות מחלוקת לאורך הגבול. ישראל אומרת, אוקיי, בוא נחתום על הסכם מסגרת עקרוני שבו האמריקאים והאום יושבים כמתווכים, ואילו חיזבאללה סלש לבנון אומרים, לא, אנחנו פותרים את זה עכשיו. ישראל לא מסכימה, על זה זה נמרח. אני מעריך שזה ייפטר בימים הקרובים, ובמידה ולא, אני גרר לעוד מהלך של תמרון. אני כרגע לא רואה העמקה של התמרון, אלא העצמה שלו במקודות, במקודים שבהם הוא נמצא כרגע. וככלל, לאורך כל השנים ובכלל בחיים צריך לדעת למקסם את הנקודת הרגע. הרגע הוא כזה ששני האמריקאים, גם הנוכחי וגם הבא אחריו, הנשיאים, יושבים לך לדבר. אתה לא מאמין, דוקטור בוחבוט, אני מקבל עכשיו מקצין בחטיבת אלכסנדרוני אס-אמס, אני חייב להקריא לך אותו ככה לסיום. הוא כותב לי ככה, אם הוא ירצה אני אגיד את השם שלו, אבל בינתיים הוא לא רוצה. סיימנו היום פעילות בלבנון שעדיין חוסה תחת צו איסור פרסום. מה שהיה חשוב לנו להגיד למפקד האוגדה ולאלוף פיקוד צפון, ככה. אנחנו בקרב שבו ינצח מי שיחזיק מעמד. זה קרב על נחישות ואנחנו נחושים. אנחנו פה כדי להראות לכם שאנחנו מסוגלים להכל. תנו לנו לתת לכם חוזק במקום שאתם תשדרו לנו חולשה. וואו. אין ספק. וואו. אבל עוד פעם אני אומר לך, הפסדנו לא מעט זמן בבחבוש הזה, ובדשדוש, גם בצפון, וגם בחזית הדרום, וגם בחזית הצפונית, כתוצאה מהמתח הזה שנוצר. אני אומר לך, אתה פספסת את מה שאמרתי לך. יש לך פה בשבועיים האחרונים שר שמדבר בסימני קריאה, ולא מהווה חותמת גומי. אז מה אתה חלוק עליו? במה אתה חלוק עליו? אני חלוק על הסיפור של הצווים המנהליים ביוש. הדרך שבה הוא קיבל את ההחלטה... שנייה, הדרך שבה הוא קיבל את ההחלטה. טוב. ודבר שני... הדרך הכי נכונה שבעולם, לא יכלו להדליף אותה, קיבל אותה מעל הראש שלהם, על הראש שלהם. בסדר. דוקטור אמיר בוחבוט, סיימנו את הפרק הזה. משפט אחד, אני אומר לך שני המינויים שהוא עיכב ראויים. ראיתי אותך ביום חמישי מצייץ ככה קצת אחרת, אני בעיניי צריך לעצור את כל המינויים. לא אחרת, שני המינויים הללו ראויים. הכל ראוי.